זוהי אוליביה. היא מתאבלת על מות אחיה, ומאז נדרה נדר, כי מעתה תתאבל ולא תתאהב לעולם. זאת תראו מיד כאשר תסתיר את פניה, כי נשבעה לא להאמין באהבה. וזוהי ויולה. היא אישה, אך היא מתחפשת לגבר ועובדת בתור משרתו של הדוכס אורסינו. אורסינו מאוהב באוליביה, ושולח את ויולה, מחופשת לגבר, לחזר בשמו אחר אוליביה. ויולה בכלל מאוהבת באורסינו. מבולבלים? תחפושת הגנה, מסתורין ושליחות. כל זאת ועוד בחצר מלכות. אל תתני לי להתבזות. אני רגיש מאוד, והזדון הפעוט ביותר פוגע בי. מאיפה אתה בא, אדוני? אני לא יכול להגיד יותר ממה ששיננתי, והשאלה הזו היא לא בתפקיד שלי. אני נוגשת עליו. תני לי ערובה מספקת שעד גבירת הבית, כדי שאוכל להתקדם בנאום שלי. אתה שחקן! לא למסגב שלי. ובכל זאת, במלטאות הרשע אני נשבע. אני לא מה שאני משחק. את היא גבירת הבית. אם אני מנשלת את עצמי, זו אני. אם את היא, את בהחלט מנשלת את עצמך. כי את מה שזכותך להעניק, אסור לך לשמור. אבל אני חורג מגבולות התפקיד שלי. אני אפתח בנאום שבחייך, ועד אציג לך את לב השליחות שלי. תגיע לחלק החשוב. אני מוחלת לך על השבח. חבל. טרחתי לא מעט כדי ללמוד את זה. זה פיוטי. הסביר שזה מזויף. בבקשה, שמור את זה לעצמך. שמעתי שהיית חצוף בשערים שלי, והרשתי לך להיכנס בעיקר על מנת להתרשם ממך, ופחות מכדי לשמוע אותך. אם אתה מטורף, לך. אם אתה שפוי, קצר. אני לא חולת ירח להיכנס לדו-שיח הזוי. אמרי לי מה שבדעתך, אני שליח. יש לך בוודאי משהו מפלצתי למסור, אם לשפוט לפי הכינונים המחדידים. אמור את ההודעה שלך. נוגעת לאוזנייך בלבד. אני לא מביתי הצהרת מלחמה ולא תביעה לתשלום. אני אוחז על אשל זית בידי, ומילותיי מלאות שלום ורוגע. ובכל זאת, התחלת בגסות וברעש. מי אתה? מה אתה רוצה? הגסות שצפה בי, למדתי מקבלת הפנים שזכיתי בך. מי אני ומה אני רוצה? זה כמוס ומוצנע כמו בתולים. קודש לאוזניים, כל אוזן אחרת, ומה? אשאירו לנו את המקום לבד. בואו נשמע את הקודש הזה. עכשיו, אדוני, מה הדרשה שלך? המתוקה מכל גבירה. צורה מלאת נחמה, ויש הרבה מה לומר בעדה. איפה שוכנים כתבי הקודש שלך? בחיק אורסינו. בחיק אורסינו? באיזה פרק של החיק שלו? אם לענות לפי שיטתך, בפרק א' של הלב שלי. קראתי אותו. הכל דברי כפירה. אין לך מה לומר יותר? גברת
לראות את פנייך. יש לך הוראה לשאת ולתת עם הפנים שלי? עכשיו אתה חורג מן הכתוב. אבל נפשיל את המסך וניתן לך לראות. תראה אדוני, דיוקן מעודכן שלי, הוא לא עשוי טוב? עשוי למופת, אם אלוהים עשה הכל. הצבע עמיד אדוני, הוא שרד ברוח ובגשם. זוג מושלם של יופי. האדום והלבן שיראו ביחדמן בוטחת ורכה של עם הטבע. גברת, אין אכזרית ממך, אם את הנוי הזה תקחי איתך לקבר ולא נשאיר לעולם הזה אף העתק. או אדוני, אני לא אקשת לב עד כדי כך. אני אשאיר רשימות מלאי שונות של היופי שלי, ויקוטלג בכל פריט וחלקיק יצורף בתור נספח לצבא שלי. למשל, שתי שפתיים, אדומות למדי, שתי עיניים, אפורות, וגם אפיים. אחד צוואר, אחד צנתר וכולי וכולי. נשלחת אלינו בתור השמיים שלי? אני רואה טוב מה את גאה מדי, אבל גם אם היית גאה כמו השטן, כפליים, את יפה. שלי ואדוני אוהב אותך. אהבה כזו ראויה לענות, גם אם היית ילת היופי לעצמה. כן? איך הוא אוהב אותי? בהמנונים, בים דמעות, ברעם של גניחות, בענקות של אש. זו לעצמך מדעתי פה. לאהוב אותו? אינני יכולה. אני סבורה שהוא ישר. אין לי ספק שהוא אציל, צעיר, צהוב. כולם מעריכים אותו בתור איש נדיב, משכיל, אמיץ וממדים ומטבע נאה לעין. אך לאהוב אותו? אינני יכולה. מזמן העצמך להשלים את זה. אילו אני הייתי אוהבך, ולאהבה כזו, בסבל, בחיים של מוות, לא הייתי מקבל בהיגיון את הסירוב הזה. היה נבצר מבינתי לתפוס אותו. כן? מה היית אז עושה? מקים בכתב עת צרבה על סף דלתך. קורא לנשמתי אשר בתוך הבית, ומשרבט בלב נכנס סונטות לאהובה סונטת. ומזמר אותן באישון הלילה. צועק אל הגבעות המעדדות את שמך, כופה על הפטפטנית של האוויר בת לעת לצעוק. אוליביה! יא! אתה יכולת לעשות הרבה. מה הממוצע שלך? גבוה מנסיבות חיי כיום, אבל מעמדי הוא טוב, אני איש מעלה. חזור לאדונך, שלא ישלח עוד. אלא אם אתה תשוב אליי, למסור לי את תשובתו. שלום לך, אני מודה לך על תמיכתך. מבזבז את זה בשמי. איני שליח בתשלום גברתי. שמרי על הארנק שלך. לא לי, לאדוני חסר פיצוי. אם תאהבי איש, הלוואי לו לב של אבן, ולה קיבל מוצא של אדוני, ותתקל בבוז. שלום אכזריות יפה. מה המוצא שלך? גבוה מנסיבות חיי כיום, אבל מעמדי הוא טוב. אני איש מעלה. על זה אני חותמת. פניך, דיבורך, כל איבריך, פעולותך, נשמתך, הכל ביחד שלט אצולה כפול. די, לא, תרגי, מספיק. אם האדון היה כמו משרת. מה זה? כל כך מהר אפשר להידבק במגפה? אני מרגישה איך כל השלמות של הצעיר הזה זוחלת על תוך עיניי. אוף!